אהלן חברים, הפעם אני רוצה לדבר קצת על איך מזיזים אובייקטים בתוך העולם שלנו, או בתוך הסצנה יותר נכון, אז אני אראה את זה מיד, וגם טיפה לדבר על שתי הכפתורים האלה, הכפתור של ה-pivot center או ה-global local, אז תכף נבין מה ואיך משתמשים בהם, אז קודם כל אני אייצר פה איזשהו קיוב, ונקטע להתמקד אליה, אז אני לוחץ על F, אוקיי? Okay? אז uh, קודם כל, uh, מה שאני רוצה לעשות זה uh, לזיזו, לסובב אותה טיפה, אוקיי? Okay? אז אני הולך לסובב את הקובייה שלנו קצת, אוקיי? Okay? כרגע היא טיפה uh, הצידה, ואנחנו רואים שיש מערכת צירים פה למעלה. האלמנט הזה, הוא מראה לנו את המערכת צירים של העולם הגלובלי, אוקיי? Okay? Uh, זאת מערכת צירים אבסולוטית שהיא תמיד בתוקף, uh, ולכל אובייקט יש מערכת צירים נפרדת משל עצמו. מה הכוונה? הנה, אם אני ארצה להזיז את הקובייה הזאת, אז אנחנו יכולים או להזיז אותה בכיוונים שתואמים למערכת הצירים הגלובלית, זאת אומרת ה-X הוא מצביע לאותו כיוון שה-X הכללי, כן? בלי קשר לסיבוב של הקובייה. אני יכול לקרב ולהרחיק אותה, לעלות למעלה למעלה, כן, זה יהיה בדיוק אותו דבר כמו האוריינטציה של מה שאנחנו רואים פה, אוקיי? Okay? אז אם אנחנו נסתכל על זה מהכיוון הזה, אז ה-Z שלנו הכחול, הוא נמצא על הכיוון הזה, אוקיי? Okay? ואנחנו נזיז uh, ככה את הקובייה שלנו. אוקיי, okay, אז מה נגיד שונה מזה? שונה מזה המצב של ה-local. ברגע שאנחנו עם הלוקה, אנחנו רואים שהמערכת צירים כבר לא מתאימה למערכת צירים הגלובלית, אבל היא כן מתאימה לכיוון שבו בעצם הקובייה שלנו בעצם מסתכלת עליו. אנחנו יכולים לראות שזה תואם קצת את הפאות שלה, ואנחנו יכולים עכשיו להזיז את הקובייה לפי הכיוונים שבו היא נמצאת, אוקיי? אז יש לנו מערכת אחת של כיוונים. שהיא בעצם מערכת לוקאלית, ומערכת שנייה היא גלובלית, ואנחנו בעצם יכולים לעבור ביניהם על ידי ההחלפה בכפתור הזה, אוקיי? זה הכפתור הזה, ויש כפתור הזה, הוא מאוד דומה, אבל שקשור לסיבוב. אז אפשר להדגים את הדבר הזה, אני אמחק את הקובייה הזאת ואני אעשה, אני אצור קובייה חדשה, ואני אצור לידה, בואו ניכנס טיפה שיהיה יותר פרספקטיבה, אוקיי? ואני אעשה... קופי לקובייה הזאת ואני אזיז אותה טיפה הצידה. אז עכשיו, כשאני אסמן את שני הקוביות האלה, אנחנו נראה, כשמסובבים אותם, שיש מצב אחד שבו אנחנו יכולים לסובב את שתי הקוביות ביחד, ובעצם יוניט מחשבת לנו איזה נקודת אמצע ביניהם, והיא שמה את הציר הזה של הסיבוב בדיוק שם, או כשאנחנו נעבור עם הכפתור הזה לפיבוט, אז אנחנו נראה ש... כל קובייה תסתובב מסביב לציר של עצמה, אוקיי? אז זה מצב של פיבוט, וזה מצב של סנטר, אוקיי? אז ככה אנחנו יכולים להזיז, זה בעצם השתי כפתורים האלה. ואני רוצה להראות עוד טיפה וחצי, כמה דברים קטנים. אז קודם כל, אני רוצה להראות שיש לנו עם הכלי הזה של התזוזה, יש לנו בתוכו, מלבד uh, היכולת לעבוד עם החצים, אז קודם כל אנחנו יכולים להחזיק את קונטרול, ואז אנחנו נזוז בקפיצות, אוקיי? Okay. אז אנחנו נראה שזה, כן, זה דבר אחד. דבר שני, יש פה מין לוחיות כאלה, שאם אני אלחץ על, ה, נגיד, ה... הפאה האדומה, אז אנחנו נוכל להזיז את הקובייה שלנו אה, לכל הכיוונים, אבל היא תמיד תישאר אה, כאילו על אותו פאה, שכרגע זה ה-X. שבו היא נמצאת, אופס, הגדלתי את הקובייה, אז עכשיו כן, אנחנו נראה, אני יכול להזיז את הקובייה וה-X לא משתנה, או שאני יכול להזיז את זה, ועכשיו ה-Z לא ישתנה, או להזיז uh, את uh, שניהם, אבל ה-Y לא ישתנה בעצם, כאילו היא מחליקה על פני השטח, כאילו היא צמודה לקרקע, אוקיי? אז זה לגבי הפאות האלה. ואני רוצה להראות עוד דבר אחד ששואלים אותי לפעמים, זה מה קורה במצב שאני רוצה עכשיו לייצר כמו מין איזשהו... קיר או רצפה, אני אדגים את זה עם קיר אבל זה יצא אותו דבר פחות או יותר עם רצפה, אז נגיד יש לי פה איזשהו קיר ואני רוצה עכשיו לייצור קובייה ולהצמיד את הקובייה הזאת בעצם לקיר, איך, איך הכי נוח לעשות את זה, אוקיי? אז עם המוב אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה כאילו לא מדויקת, השאלה זה אם יש איזשהו טריק שאפשר איתו להשתמש כדי לבצע את ה... את הדרישה הזאת, אוקיי? אז אני אראה לכם איך אפשר לעשות את זה. בעצם יש מה שנקרא vertex snap, אוקיי? וה snap אומר שאתם יכולים לבחור איזשהו vertex על הקובייה שלנו. שנייה, אני טיפול את הקטין אותו, שיהיה לי קצת יותר נוח להראות. אוקיי? אז אנחנו נבחר איזשהו ורטקס על הקובייה הזאת, ואז אנחנו בעצם נצמיד אותו, כן? פשוט אל ה... איזשהו ורטקס מקביל ב... קיר, ואז נוכל להזיז אותו, את הקובייה שלנו, לאן שנרצה, אבל היא תהיה צמודה לקיר. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז אנחנו בעצם עוברים ל move Tool, וברגע שאנחנו ב move Tool, אנחנו יכולים לחיצה ארוכה על V ולעמוד מעל איזשהו אה, אה, ורטקס. אז כן, אז אני עכשיו, כן, הוא כאילו שם את הצירים פה, אני לוחץ עליו, ואני מח... כאילו מק... מצמיד את הקובייה. לקיר שלנו, והנה היא נצמדה. עכשיו היא לא במקום שאנחנו בדיוק רוצים, אז אנחנו יכולים להשתמש במה שהראיתי לפני רגע, בדבר הזה, והנה, היא תישאר צמודה לגמרי, הכי טייט שיש. כן, בוא נראה את זה. אוקיי? Okay. טייט. אחלה. אז ועכשיו אנחנו יכולים להמשיך להזיז את הדבר הזה לאן שאנחנו רוצים. נגיד אם היינו רוצים לעשות איזשהו משהו, נגיד... כזה כמו איזה כמה מדרגות כאלה פה, אז אפשר היה לעשות את זה נגיד ככה, קונטרול uh, D, רק מראה איזה דוגמה ושנייה אני שוחרר, אז uh, כן, מין משהו כזה, וכל המדרגות האלה, הן יהיו בעצם uh, צמודות לנו לקיר הזה, בלי שום מרווח, אוקיי? Okay? אז זאת uh, דרך שאפשר uh, לעשות את זה בה, ואם uh, נזכיר שניונת את מה שהתחלנו את הסרטון איתו, אז עכשיו כל הקוביות האלה מסומנות, כן, כל המדרגות, ואם אני רוצה לסובב אותם ביחד, אז הם יסתובבו ככה, אוקיי? ואם אנחנו נרצה לסובב אותם כאשר כל אחת מסתובבת בפני עצמה, אנחנו נעבור פה עם הכפתור הזה לפיבוט, אוקיי? אז זה דבר אחד. וגם ראינו את ה-local, אז עכשיו אם אנחנו נעבור במצב ל-move tool, ואנחנו נעבור ל... כמו שהיינו קודם ב-local, אז אנחנו רואים שהצירים שלנו הם שונים ממערכת הצירים הגלובלית, כן? אנחנו יכולים להזיז את זה, היא די דומה, זאת אומרת, אם אנחנו ניקח את כל הדבר הזה ועכשיו נסובב את זה, אולי נרגיש את השינוי יותר בגדול, אבל בואו נראה, עכשיו אם אני אסמן את כל הקוביות האלה, אז המוב שלנו הזה יהיה מאוד מאוד שונה מהצירים הגלובליים, כן? אבל זה עדיין זז ביחס ל... לצ... זה עדיין נשאר צמוד לקיר, כן? כל עוד אנחנו לא נזיז את, את הציר ה-Z, אבל אם אנחנו נעבור לגלובל, אז אנחנו נשתבש לחלוטין, בגלל שהמערכת הצירים היא כן תהיה זהה למערכת הקורדינטות, או הצירים, אני לא יודע איך לקרוא לזה. לכיוונים של... הגלובליים, ו... ואז נגיד אנחנו מזיזים את זה טיפה לפה, אז אנחנו, אנחנו מתרחקים מהקיר, כי אנחנו אף פעם לא לפי הכיוונים הלוקאליים, אוקיי? Okay? אז זהו, אני מקווה שזה עזר במשהו, אני מקווה שאתם נהנים, אז אלא ביי.